שלום לכולם, כאן אילן מ-Info all.net עכשיו, עבר קצת זמן מאז הפעם האחרונה שהעלינו סרטון כלשהו בין אם זה מדריך או אפילו לבלוג משהו עכשיו, אם אני לא טועה בכלל לא העלינו סרטונים לבלוג אז זה, זה יהיה הווידאו הראשון שנעלה לפה עכשיו, מה שאתם רואים זה הקדמה לסדרה הקטנה שאני הולך לעשות בשבועות הקרובים זה לא סדרת מדריכים, זה לא יעלה לאתר הראשי שלנו, זה יעלה רק בבלוג. זה דבר אחד. עכשיו, מה זה הדבר הזה בעצם? עכשיו, חשבתי לנסות משהו חדש. אני קורא לדבר הזה, בואו ננסה לבנות עיצוב לוורדפרס. עכשיו, וורדפרס אני משתמש בו כבר קצת זמן בבלוג בעיקר, בתור מערכת בלוגים. עכשיו, והשתמשתי בעיצוב מוכן עד עכשיו. מה שאתם רואים בעיצוב שלנו, אפילו זה עיצוב שקנינו, לא קנינו, אבל זה עיצוב חינמי שהורדנו מאתר כזה או אחר. עכשיו הייתי מראה לכם של מי זה, אבל זה קצת קופץ לי וטוען עוד פוסטים, אז אני אוותר על זה. עכשיו, התכנון שלי הוא עיצוב פשוט מאוד. משהו בסיסי, ואם אתם מכירים יש כמה עיצובים שמגיעים כברית מחדל עם וורטפס ויש עיצוב חדש שיצא בגרסאות האחרונות, נקרא 2013 עכשיו למי שלא יצא לראות אותו, ככה הוא נראה כן, נראה קצת זוועה, אבל זה עיצוב מאוד מאוד פשוט מאוד נחמד, פשוט מרכז הכל במרכז, בלי סרגל צד, בלי כלום עכשיו התכנון שלי הוא לעשות משהו בסגנון של העיצוב הזה זה גם מאוד מאוד פשוט ומשהו שיהיה קל בעצם לעשות לפחות בתור התחלה עכשיו אולי מתישהו ניקח את העיצוב הזה קצת הלאה ונעדכן אותו וניצור משהו מתקדם יותר אבל כרגע נעשה משהו כזה עכשיו התכנון הוא שאנחנו עושים את העיצוב הזה מאפס וזה דבר שלא יצא לי עדיין לעשות וזה משהו שאנחנו נוכל להתנסות איתו וללמוד uh, בעצם ביחד אני מתכנן סדרה עכשיו של uh, כמה וידאוים לשבועות הקרובים אני מניח שזה יהיה בין uh, משהו כמו 10-15 סרטונים uh, ייקח קצת זמן עד שנעשה את זה נעלה וידאו אולי 2 בשבוע עכשיו, ואת הווידאו הראשון מעבר להקדמה, אני חושב להתחיל כבר לימים הקרובים לעלות אותו. אז אולי בסוף שבוע אני אעבוד עליו, וכבר שבוע הבא תוכלו לראות אותו. אז זה כרגע כל מה שרציתי להגיד, ונתראה במדריך הבא.